צריך לעצור את המבצע. אני רוצה לקחת אתכם לקאמרי, שחקני הקאמרי. יד תרבותית. שרה פון שוורצה וגיל פרנק, שהם סיימו עכשיו הצגה. חברים של חברים, שלום לכם. שלום, שלום. איך היה? שלום, שלום. איך הייתה ההצגה? תבואי. תזמין אותי, אני אבוא. ההצגה הייתה מצוינת. יש תמיד ירידה בכמות האנשים שבאים. אנחנו מכירים את זה היטב. אנחנו הראשונים להיפגע מבחינת מזכורות וביטולים של הופעות והכל. אבל במקרה הזה, זאת אומרת, בגלל שאנחנו מופיעים במרחב מוגן, אז בעצם הקהל מגיע. לא מלא, יש אנשים שנשארים בבית, אבל מגיעים, יש הסבר בתחילת ההצגה, ואנחנו מופיעים. והקהל גילו באותו... קודם כל הזמנתי אותך. כן, אז אני רשמתי לפניי. והקהל שמגיע הוא במצב מנטלי רגיל? חברים של חברים בקאמרי. הם... לא בחנו את המצב... לא... בבקשה. אני אומר, לא בחנו את המצב המנטלי שלהם, אבל 90% תפוסה זה יפה למצב כזה. וכמו ששרה אמרה, המרחב הוא מוגן, הקאמרי 2, והם נהנים, אז נראה לי שזו הפוגה טובה בשלהם, בשל כל המצב שבחוץ. ולכם בימים כאלה של מתיחות יותר קשה לשחק? לי כן. לי לא. זאת אומרת, אני נהנית לפרוק את זה על הבמה הרבה פעמים, אבל יש תחושת תסכול קשה של עצב גדול ואמפתיה גדולים לכל מה שקורה, ואתה צריך לעלות לבמה ולשחק משהו שונה לגמרי. לפעמים זה ממש אתה יכול לפרוק משהו, ולפעמים אתה, אתה יודע, עושה את העבודה שלך. גיל? הקהל הוא אחר קצת, הוא מגיב כאילו יש יותר חברותה כזאת. אתה רואה, הנה, היא מצליחה להבחין את המצב המנטלי השונה. גיל, איך אתה מרגיש כשאתה עולה על הבמה? רגיל לגמרי? רגיל לגמרי. המצב הקשה הוא כשיוצאים מהתיאטרון דווקא, כי בתיאטרון אנחנו בתוך הבועה שלנו ובתוך ההצגה שלנו ובענייננו אנו. כשיוצאים הביתה זה נעשה קשה, כי יש ילדים שפוחדים מהזקות והטילים, ויש אישה ויש משפחה, והחיים הסדירים לא מתנהלים כסדרם, אבל דווקא בתיאטרון הכל מתנהל כסדרו. אז את יודעת, מפרידים בין העבודה לחיים, ובחיים עדיף שהיו חיים אחרים קצת. כן, בדרך כלל גברים יודעים לעשות את ההפרדות האלה שנשים יודעות לעשות פחות. אני רוצה להודות לכם שבאתם ושהתעכבתם בשבילנו, ואני רוצה להגיד לך שאם הם יעצבנו אותך, תגידי להם הק, כמו בסדרה הכל כך מוצלחת שאת משתתפת בה. תודה רבה לך. לא טוב לך, תלך. תודה רבה. תודה לשניכם, תישארו איתנו עד לכמה מילות סיכום, אבל קודם אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. מיד נשוב.